יוצא שהדין הבסיסי שיש לנו כשאנחנו נלחמים מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחלק או נשמע. הסברה בזה מאוד ברורה. לא תהרוג אותם, הם יעברו אותך. המחבלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שישארו אותם בחיים. והנשים בעצם אלה שיוצרות את המחבלים. מה שאומר שההגדרה הזאת שלא תחייב פה נשמה היא מאוד ברורה בסברה. זה או אתה או הם. בעצם הלא תחייב פה נשמה הוא מבוסס על פי מוקר פסוקים על אבל עובדך שלא לא בו. והבעל העובדך כאן במימד הרחב, לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמריב עליך הנשק, אלא גם הדור בעתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד, כי באמת אין הבדל. מה? אנשים מבוגרים. אין ביטוי מורמי. ודרך אגב, גם אדם זקן, משתמדים כזקן, מסוגל להרים רובה ולראות. אז לכן זה הפשט של התורה מאוד מאוד מובן גם מסברה. ואז על פי כל הערכות של גורמי הביטחון, 95-98% הם רוצים בהשמדתנו. זה רוב שהוא לא משתק. אותו דבר. אותו דבר. אם אתה משאיר אותו, אם אתה לא מתחכם עם התורה שלו, אומרת, לא תוכל כל משנה, לא תוכל משנה. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, נכון, לוחם. הלוחמים, נקרא לזה, המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8, בני 10 שנים, במבצע הקודם. אז אין כאן, כאילו, זה לא מסתפק כאן.